שלום, כאן אורי. שוב. טוב, אתם תנחשו כשתראו את הסרטון. תגיבו לי למטה מה הסרטון. נכון, הסרטון על ברול סטאר. אבל הפעם... זה כמות שלא הייתם מאמינים. מוכנים? אז לא עברתי לשום מקום. אני מתחיל מהקטן לגדול. זה השיטה שלי. אני סתם אומר, לא יודע אם זה מעניין. אז אני מתחיל ואומר, שתיים. הנה, ככה. לא רוצה. לא צריך שאני אראה את זה למצלמות. אוקיי, זה מספיק. טרה, טרה, טרה. יפי פיבל. פניקס קרוד. בדקתי גם ב... לא יודע מי זה עלי אקספרס. יש את כמעט כל העונות. ואת זה נחזיר לפה. ריק. עוד עונה שתיים. ככה, ככה, ככה. טוב. הנה, אני... ככה, ככה. סביר. אופה. ספייק, ספייק, ניטה. הנה. והנה ברוק. ברוק כזה. ברוק הזה. נגיע לפה. בול בול בול. טופה. נראה אם יש עוד עונה שתיים. לא, נראה לי שעוברים לעונה הבאה. תראו, אמנם לא יהיה לי את העונה הזאת הרבה. עונה שלוש. רק שקית זאתי. מה שיוצא, אני מרוצה. מוכנים? ושעשועון. האם יש לי פה משהו שלא כתוב ברשימה או כתוב? פה זה לא כתוב. פה זה כתוב. שכחתם? וואלה, דווקא להגיד קלפים, אין לי מושג.
פייפר, רוזה, ריקו. ביפ. תלם. ברור. ו... התשובה נכונה. מי שרשם לא בתמונה, טעה. מי שרשם בתמונה, צדק. יאללה, עוברים לעונה הבאה. אין עונה 4, עונה 5, עונה 6, עונה 7, עונה 7. מונה יש. מה זה? וטוב, פה אתם בטוח יודעים. אפילו הייתי יכול לעשות שעשן של כל הסרטון. אני מצא משהו לא. זה היה שעשון טוב לכל הסרטון. נראה לי... אבל די, באמת. טוב, סיימתי. אני עובר לעונה 19 והכל בסדר גמור. אני לחץ, אני מצצה. לא משנה. ודווקא פה יש לי שעשועון. ודווקא אותו אני יודע. האם יש פה משהו שחוץ מזה שהוא לא מעונה הזאת, הוא גם מעונה יותר גבוהה מעונה 19? פה זה נכון, פה זה לא נכון. אני כבר יודע. ניחשתם עכשיו? ניחשתם? ואני עדיין לא עושה. קודם אני רוצה שתגיבו לי. ומי שאמר לא רק בעונה הזאת, גם בעונה יותר גבוהה, ומעונה 23 צדק. מי שאמר שזה מעונה פחות גבוהה ולא 23 טעה. עכשיו נשים את האפשרות. אני מדבר גם סופאון סופאון זה בטוח עומד, אבל שבת פנגס, כמו שרוזה אומרת. הלו הלו הלו, יאללה נשים תוח כאלה. וואו, טוב, פה מיששתי דמות. אני אומר זו שלי, שלי רובוט. ו וואלה, צדקתי. יש מצב. ברוק, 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 קול. ברוק, ברוק, קול. טאם. אין. וואו. פעם שנייה שאני ממשש. יוצא לי נכון. טאם. שלי רובוט. אני אוהב. זה עשו ג'רגן.
That's a market. The pyramid. The paradigm. Mad mad it. Ping pong, ping pong. מקווה שיש במקרה בחדור טק טק זה לא היה בתוך שקית, אבל אתם יודעים, קיבלתי את זה למשהו אחר, אחר לגמרי. בשקית, אבל כשרואים אותה, מה יש? אין פלא שאני כזה פוצצן. מרוב כמה שאני מפוצץ, בקושי נשאר בחנויות ברול. לא ממליץ לכם להתעסק הרבה עם ברול עם השנה. ג'ין. ג'ין בול בול. בול ובול. מה שאומר... בול בול. לא. סיכוי שהגיע אליי. אוקיי. זה פסקית. שלום. איזהו, איזהו. דורק במאסו. איזהו, איזהו. נרחם. ורם בצל היום אמורים אליי בום בום אני לא אוהב את זה תגיד לי בום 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 אני קוראים לראות את הדם רגע שו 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 והנה אני מוכן ווופ ועוד ווופ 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 תודה ווופ נכונים פה וואלה לא יודע מה זה קולט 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 רק לא אותו קולט יש שתי קולטים רגילים ואחד סקין, תודה. ואת הדמות יש בעונה. זה הפשוט. זה ירוק פה באמצע נה ברוק ברוק שלי אבל כל אחד שונה רק
ושם משהו מאוד הזאת איתם. מוכן. טוב, טינג טינג, עוברים לעונה הבאה, כמעט. תחכו. או, שלי, שלי, שלי. אחת עם סקין ושתיים אותו דבר, קדם. קדימה, קדימה, קדימה. קדימה, קדימה, קדימה. דימה, דימה, דימה. דלים, דבילה, בילה. דלים, דדילה, בילה. דלים, דדילה, בילה. דלים, דדילה, בילה. דלים, דדילה, בילה. וואי, וואי, אפשר להגיד. מאף עוד. וואי, מאות. תודה, אבל רק. We don't match us. Running in potential. Wow. I'm sure. סיימנו את העונה, עוברים לעונה הבאה, עונה 20, כן כן, זה ידוע בשמון ה-26, אבל הפעם זה עונה 20, 3 סקיות בלבד, וזהו, זה מה שיש. נעשה פה, אני אעשה טינטין מהר. זה יהיה קטן. הבלגן הזה מצטרך להצטופף. אבל אז... מה שהוא קבור פה, אבל זה קשה לפתיחה. תצטופן בבלגה עוד שניעה. והנה החור, ונמשיך, וזהו. זה היה קצת זו.
28. הופ. הופ. לאון נהייתה הכל. זה היה קרוב והקלפים היו מגה בוקס, ברוק, קולט וליאון וליאוניטה וקולט. זה מה שהיה בקודם, ליאוניטה וקולט, ובזה שעכשיו יש מגה בוקס. תלמות היום הקומה, פה, בום, ופה היה מגה בוקס, ברוק וקולט. פה! אותו אחד. טוב, פני ברוק, פני, ופה, יותר יותר נכון, וסליחה על הטעות, והתשובה הייתה ליאון כדמות, קרו קרו ליאון, בדמויות, כן? קניתי היום הרבה 23, אז זה, אני אגיד כסים. הו הו. ברוק ניטה בבל. בבל רק שכתוב לקרול. עוד ליאון, מה זה? אולי אני אקרא לזה סרטון הכפולים. כל פעם יוצא נגיד קרו קרו ליאון ליאון. קרו קרו ליאון ליאון. אולי ככה אני אקרא לסרטון הזה. בול ג'סי אל פרימו. אז יאללה, לא מעניין. תנו קרואו בפינל בלעיתה אדמהיתה דווה ניטה, ניטה, מורטיס. ניטה, ניטה, מורטיס. סוף סוף! משהו שלא עשבתי עדיין בסרטון רק. יש לי אותה במציאות, אבל לא היה לי אותה בסרטון. סנדי הכחולה. מה את מתגלגלת? אולי בגלל שאת מוכרת גלגלים כאלה. לא לפקפק, כי יש עוד המון מה לפתוח. שלי ניטה ניטה. ויאללה. שוב פעם ליאון.
קוקו, פייפר, פני. טוב, ג'סי, קרואו, ג'סי, ג'סי, או ג'סי, ג'סי, קרואו, או ג'סי, קרואו, ג'סי. עוד דרה, רק תשימו לב לתרות. יש לנו תרת זאת, תחת זאת. כרגע נאחד גם את אלה, השבטים האלה. תן. בואו נראה מי יצטרף לשבט הזה. טרה, פני, פוקו. טאדם, נכנסתי. טאדם. נגע, נגע. פרוץ דוד. וואו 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 וואו. טוב, אנחנו נתאפס. שנייה, אני רואה עכשיו משהו מעניין. אז קולט, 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 לא, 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 מהתחלה, קולט, ריקו וקרו, זה מה שיש, רק קולט וקרו, אני רק מחכה. טלאם. אתם חוזרים לשבת. לא, לא לשבת, לשבת, לשבת שלכם. יש לכם את השבת הזה. תודה. וואי, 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 וואי. תודה, בום, נפ. ג'ין, פוקו, קול. טרה. טק טק. טרם. טרם בסקיות האחרונות. ג'ין פוקו. ג'ין פוקו קולט. אוי, אני מגיעים בקוקות. אני חושב שזה עוד... לא, זה לא עוד אריל. זה טרה, רק שהקודם שהיה לי בו, את הקלפים האלה היה אריל. וואו, אני ענק בניחושים. ניתק רואו. נית הקרוא שלי. אוקיי. דווקא כל הקלפים פה מעונה 2. שתי הסנדיות שקיבלתי פה שונות. שונות, אחת כחולה, אחת ורודה. נהל.
וואי. פני, ספייק ושלי. זה אותו דבר שיצא לי בקודם, רק קלפים שונים. טאלאב. קולט, טרה, ברלי. טרק, זה השם. איתי שלא אומר. טרה. טיטיטין. עוברים לנו 25. אופ. וואו, הנה חזידים. תשמעו, אני חייב לראות את זה רגע. אני רגע אתאפס. טק. סטפר. בול. פוקו. בול פוקו מורטיס. וואלה, קלפים. עונה 13. פרנק. מביא את הפטיש. שלו. ו... טלאם. פרנק ישבור. אוף, אני לבד בחבר'ה. אופ. זה רק ההתחלה. טאבה. טוב, פוקו ג'ין. פוקו ג'ין קרו. או, תודה רבה לפחות על הקלפים. זה הקלפים שלי, לא שלך. לא של שתינו. קלפים, דווקא לא. היי, זה היה הקלפים שלי. שלי, שלך, של כולנו. יושבת, לא? אה? אני רשתי פה בשקית. ברוק ו... לא משנה, יש לי כולם הקלפים אלי. שלום. הצאתי את זה. זו ג'סיה. Just one packet.
היי, הקלפים שלי או שאני הורסת אתכם עם החץ? שלי, שלך, של כולנו. מה רע? תדעם. כמעט סיימנו, ואז עוברים לארבע של יום השלושים, ואז עוברים לקלפים ונגמר הסרטון. דווקא סרטון ארוך, לא נראה לי שהוא בכלל יעלה ליוטיוב. כבר 37 דקות. ג'ין פוקו ברוק. אני עוד מעט אצלם את הרובות שלי. אל תדאגו. בהרבה מקומות בבית יש. טילינג, עוברים לעונה 30. דווקא הקלפים, דווקא הייתי אומר עונה 2. קרואו פניקס. קולט בבל, שעל שמה קרו. טק. קודם אני אצלי פה. עוד פה. גם. תחס. קר. מה זה? למה רק אני והקלפים? ואל תדאגו. אופה. טרה ברוק בול. אופה לך. לא, אופה לך. אמא, למה נראה זה כזה מוזר? טוב, 3 ו-4 הכי רחוק. נצטרך לדוג אותו לעשות איתו אחר כך. ג'סי, פני, פייפר. 3. סוף סוף. בל פרימו דובי. אני כבר כמעט ברביעה המדוברת במשחק. אם יצא פה לא ברווז, אני ברביעה. ובלי שינוי אני גם ברביעה. ושהשעון אורי האחרון לפתיחה הענקית. האם יש פה ליאון הברווז, או האם יש פה? טוב, אתם יודעים מה? סתם הקצרה. האם יש פה אל... לא אל פרימו דובי. האם יש פה ליאון הזאב או לא? פה זה אין, פה זה יש. מוכנים? ומשנה אין, אין ליאון זאב, צדק. טוב, להעליב. זה אצלי בחקירה, זה תימנו, כדי שאני לא יכול ככה סתם. אופה, אני פותח את זה כמו סקית ברול סטאר, רק בשינוי. טוב, פרנק, קולט,
פני, פם, מידה, מורטיס, אל פרימו, פאוקו, וזהו, כנפים. אחד, נעשה קרב על קלפים. תהיה כזה קרב קלפים אחר כך שאתם לא תראו. אבא שלי הכי אוהב את הביטוי שלו. קולט, פוקו, דריל, עוד דריל, מגה בוקס, קרו, שלי, עוד שלי רק סקין, וזה מה שנשאר, זהו. נגמר כל הפתיחה הענקית. לא, סתם. עוד לא נגמר, יש עוד הרבה. טוב. טוב, נגמרה הפתיחה הענקית, חששתי להגיד. ו... אני מוכן להגיד לכם, נהנתם מהסרטון? תירשמו לערוץ, תעשו לייק, תעשו גם סאב.